אחד הדברים שאנחנו הכי הרבה מתמודדים איתם בחיים שלנו, זה העניין של שלום בית. ובאמת, זו התמודדות לא פשוטה. מדוע? מכיוון שהבעל, הגבר, בנוי, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו בדרך מסוימת. את האישה הוא ברא בדרך אחרת. העולם הפנימי של הגבר שונה במהותו מהעולם הפנימי של האישה. לכן, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים לפרש נכון את את הדברים שהצד השני משמיע לנו. האיש לא יודע לפרש נכון את האישה, והאישה לא יודעת לפרש נכון את האיש. אחד הדברים כדי להתחזק בנושא של שלום בית, זה ללמוד ולהבין את השוני. האיש הוא הרבה יותר שכלי, האישה הרבה יותר רגשית. היא צריכה הרבה יותר בחינה של לגלות רגש, חום ואהבה. הרבה פעמים בעלים אומרים לי, אני לא יודע, ביום ראשון אמרתי לאישי שאני אוהב אותה, למה ביום שלישי היא רבה איתי? הרי אמרתי לה, בתחילת השבוע אמרתי לה שאני אוהב אותה. אבל זה דוגמה, אישה צריכה לשמוע את זה הרבה. האיש הרבה פעמים לא מרגיש את זה. הבעל, הגבר לא מרגיש את הדברים האלה. מצד שני, האישה גם צריכה להבין את האיש. אחד הדברים שעוזרים מאוד בשלום בית, שלומדים ומבינים את ההבדלים, את השוני. ככה הקדוש ברוך הוא עשה את זה. אין לנו מה להתלונן על זה. הקדוש ברוך הוא ברא את הגבר בצורה שונה, את האישה בצורה שונה. לכל אחד יש עולם פנימי שמפרש, מרגיש, חווה, חושב בצורה אחרת. כשלומדים לומדים את השוני, לומדים איך לקבל את השוני, כי הרבה פעמים אנחנו כועסים, מקפידים, כי אנחנו לא מבינים שזה לא בא מצד מקום רע, אלא בא מכיוון שבעצם אנחנו שונים אחד מהשני. ללמוד את השינויים האלה, ואז אנחנו מקבלים את הכוח להבין ולהכיל אחד את השני. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.